שירים עד כאן, ניתנה לנו ארכה, עד שהזמן שלנו יעצור. היו גשמים, מה עוד אפשר לרצות? הייתי כזאת שרשרת של... יפי ממני וממך, יפי ממני וממך. האדמה לקחה שירים עד כאן דקה אחת אותו דבר צמחות ואוהבות וחום אבל האחרונה סופית וארוכה לחיי העת השירים שעון השמש והחול שירים עד כאן וגובה נסגר והאביב מתחיל להיות גלים אבל לכם ולי עוד נשארו אם אני לא אפסיק את זה, זאת אומרת, כאילו, אם אני אגיד, אז היא מושכת עד אינסוף. אני שמה את הבדלת. שירים עד כאן, הבכי והצחוק, קולות האנשים כוכבי אסלאם. השמש יש לי עשרים חדד, נו. עליכם העולם, המר והמתוק. וכל מה שהיה נשים אני אף לא רוצה לתפוס אותה, אתה לא יודע איפה לתפוס אפילו יש הרבה... יש הרבה... אירה, תצביעי שם רגע כן, יש שם משהו? כן, ולמטה יותר? השחור הזה כן, זה גם כן גוף לשם יש אחת ושם לא, אבל אני רואה יש כאן עשרות של זה צריך לראות כמו מפרום פשוט איך נראה מפרום? אני לא יודע המילה מפרום תוריד עיניים לחיים לחיים קורקום יחרקם פרצופו ויצעין, הפפריקה תעדים ותסמיק את פניו. איש לא ינצח את האורז הזה שהתבצל והתפח, הגרגרים יתפצפצו, ולא היבולע לו, והגזע והדלת יחתינו את הלובן שלו. איש לא ינצח את האורז הזה, והשיניים גורסות ולועסות, והשפתיים ממצמצות וירקות. העוף במרק מתכבס ונימוח, סלט על האורז משער טעמו, וגדירת הבשר תעמוד שם מנגד, בשרנית ושותקת מתוך גדורתה. איש לא ינצח את האורז הזה שמלבין ומחביר מול ריחות אחרים, וזה הקרסטן שמקנח בדבש ויין, יפחוש בגדרה הלום וסובע. איש לא ינצח את הסובע, איש לא ינצח את האורז הזה, רק אם יבוא ויגע, יטוש, ידגדק אז בחוטם, יתגרה ויתריד בתנופת מקרטעת, יתחצף ויתריע, ישאג ויתפזר לכל הרוחות. מה זה נשאר לשאול את זה שיר? אולי לא כולם יודעים שבצבא מלחמת שין בשין זה שריון ושריון. שין בשין זה כאילו שימון בשימון. למה? כי יש מוחות, גם בראש, בהיגיון הקר, וגם בתחושת הבטן יש את המוח החם. כשבצבא הזו הוא מדייס את המוחות האלה. אז זה שימון בשימון. מלחמה כיוונים תתערבלנה, אוויר צח נחרח מעת ריח השריפה. תיקון אמת מלחמה, אין מי יפייס, ואחד לא ינחש, מתעלל אם ייפתח, ייפתח.
היגיון מוח נזעק את צהל, התגייס את העם. מעט קר חשב, נגבשו כחולי קרח. ומובדי עניין לידי קר כל עיקר. וחזקות מחושבים הם עדי שורש. נעלו והתפיילו, נקבילו קבלות. ושוב בטן המציאו גם הן לרוחן. בגילה לצאצאיו נולד נולדו ממאי. ירתיו קור לא יישא נטל קרח. רק חום לא מעט אש, בפוח לבת לב, לאדוני יתקרא גם הוא, לרטט ומלוכה. עלי קונפליקט הגורל נכתבו מוחות, מקוטבים זה לקור קרח ולזה חום אש, לרצות אדוני מלחמו, לתוכמה לנצח, לנת מלוכת אליכם, מנחת יום תתוגש, בטרם ידע, הקפת אש וממס קרח. ארנק נפש יחשב, תחתית קו יסכם. לא שלם, אז ישלם, או לנחת מלוכה. עכשיו את יכולה להיות חוסרת, להרקיד את מרקי הבית לאחיפונים, מימה להכניס את השמיים ולשכב ברגליים מסוכלות על ענני מוצא. להכניס את הפסנדר למזרקה, פורץ את הקירות והתקרה בזיקוקים מצלצלים. לתפור את בתי העיר ליריעה, לדווחה לחדור פורח, את הכבישים לקשור לסר, לשלוח את המילים כציידים אחר המים והאש, אחר החושך והאור, והשעות המדלגות מבלי משים מעליי. יד מצגות של שרית שץ באינטרנט, ויש לי שם גם מצגת. אז המלחינה, שהיא גם הזמרת... אתה מכיר את שרית, נכון? שרית שץ היא בעצמה משוררת נהדרת. היא משגעת. כן, אישה מרשת. היא הייתה איתנו ביחד, אתה זוכר את שרית? כן, היא מלחינת, מה היא מוזיקאית? אתה זוכר? שרית, שרית שץ, ככה אני גם יכול לקבל את הפרידה ממנו. ובסוף השיר אני גם אומר משהו כזה שכאילו... בסוף יש את צער, אנחנו נתפגש. אולי אם כמו שמדברים, אז נשמותנו ייפגשו שם. אז ילדים טובים. שזה נשמע טוב. אז אני חושב. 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 אני חושב.